שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי ואני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין החמישי למאי ל-12 במאי 2018. השבוע אנחנו מגיעים לשבוע שמבחינה תקשורתית יכול להיות מאוד אינטנסיבי. אנחנו כבר סבלנו בשבועות האחרונים מקצרים בתקשורת, זה התחיל עוד לפני הנסיגה של מרקורי בדמות מרובה לשבתאי, זה המשיך אחרי היא מרובה נוסף לשבתאי כשמרקורי יצא מהנסיגה שלו, וגם השבוע יש לנו מרכיבים מאוד אינטנסיביים בעולם התקשורת הבין אישית שלנו ובכלל הניווט שלנו בחיים. מאוד חשוב שנשים לב לאיך אנחנו מדברים, למה אנחנו אומרים, והאם אנחנו יכולים לסגנן את המסר שלנו בצורה טיפה יותר מלאת טקט, יותר דיפלומטית, פחות מתלהבת, פחות מתלהמת, זה יהיה טוב מאוד בשבילנו. אז בואו נתחיל. החמישי לחודש, יום בסך הכל שיכול להיות מאוד מאוד נחמד, לא יום לעשות בו החלטות, לא יום למוח השמאלי ולכל מיני חישובים, יותר יום לצאת החוצה, ליהנות, להיות עם משפחה, לעשות כיף. מזל שזה יושב לנו על יום שבת, כי זה באמת מבחינת הכוכבים יום מצוין לעשות את זה. בלילה צריך לשים מאוד לב, לא להיות דרמטי מדי ולא להיכנס למצבי רוח, כי יש לנו צמידות לפלוטו, לא להיות אובססיביים גם לגבי הרעיונות שלנו. מתחיל לנו מטר מטאורים שיהיה פה בחמישי, בשישי ובשביעי, אם אני לא טועה, יגיע מכיוון דלי, קונסטלציה דלי. בעצם מדובר במטאורים שמגיעים קוראים להם האטה אקווריד, והם מגיעים משובלו של שביט היילי. אפשר לראות בערך 30 מטאורים בשעה אחרי חצות, אם יזדמן לכם. בשישי לחודש השמש עומדת במשושל לנפטון, זמן מאוד קריאטיבי, מאוד יצירתי, מאוד אינטואיטיבי, זמן שבו אנחנו יכולים לאמץ בעשייה שלנו היומיומית, במי שאנחנו, מרכיבים שהם טיפה יותר נשיים באופי שלהם, טיפה יותר נקביים באופי שלהם, טיפה יותר אמנותיים או רוחניים באופי שלהם. אנחנו יכולים לדבר עם המוזות לאורך הימים האלה. הבוקר עצמו של יום ראשון הוא לחוץ והוא עצבני, בצמידות למרס, הירח עומד, לשים לב, לא לתת לנרבים שלכם לעלות. גם יש לנו מרובה לאורנוס אחרי הצהריים, שעוד יותר מוריד את הסבלנות הזאת ביום ראשון. ביום שני, יום מאוד רגשני, מאוד דרמטי, מרקורי במרובה מדויק לפלוטו, מבחינת תקשורת זה יום לשים לב בו, וגם הירח נמצא על זנב הדרקון. מה שכן, הוא יעמוד במשולש לוונוס באותו יום, ולכן בעניינים של סיפוק עצמי או בין אישי, מערכות היחסים שלנו, אהבה, כסף, אוכל, שתייה, דווקא יום מצוין מהבחינה הזאת. יום שלישי, ונוס תעמוד במרובה לנפטון. כשוונוס עומדת במרובה לנפטון, אנחנו מרגישים את זה גם בשבוע לפני, גם בשבוע אחרי, והמרובה הזה לנפטון עושה אותנו מאוד רומנטיים, עושה אותנו אולי קצת נאיבים בתוך מערכות יחסים, והרבה פעמים זה דווקא הזמן שהנאיביות הזאת, שהתמימות הזאת נשברת, ואנחנו חווים איזשהו סוג של התפכחות. אנחנו צריכים לשים לב שאנחנו מקבלים את התמונה השלמה בתוך מערכות היחסים שלנו או במנגנוני ההכנסה והסיפוק שלנו, שלא מציירים לנו תמונה שאולי היא יפה מדי או ורודה מדי, או שאולי אנחנו מציירים אותה עבור עצמנו, ושאנחנו לא פתאים, שלא עובדים עלינו, שאנחנו לא שוגים באיזושהי אשליה. הירח גם עומד במרובה ליופיטר באותו יום, יום שצריך לשים דווקא לב להיות צנועים ולא לעשות, לא לקפוץ מעל הפופיק, לא לרצות דברים יותר מדי. בלילה, מאוחר בלילה, יופיטר יעמוד ממש מול השמש. אנחנו נוכל לראות את זה גם בשמיני לחודש, גם בתשיעי לחודש. זה זמן שהוא הכי זוהר בשמיים בין כל ימות השנה. אז אפילו אם יש לכם משקפת, אתם יכולים לצאת החוצה בלילה ולהסתכל עליו ואפילו לראות את הירחים שלו ואת העננים שלו. אם יש לכם טלסקופ, בכלל זה יהיה חגיגה. כשיופיטר, מבחינה התפתחותית, מבחינה אסטרולוגית, עומד אל מול השמש, השמש היא אנחנו. השמש היא מה שאנחנו עושים, החותם שאנחנו משאירים פה, הדרך שלנו לתרום באופן אישי לחיים. כשצדק עומד מול השמש,
זה זמן שבו האמונות שלנו, זמן שבו הערכים, הערכים הרוחניים שלנו, יותר נכון, הדיבורים שלנו, העטפות שלנו, עומדות אל מול מי שאנחנו. אנחנו בעצם יכולים לראות באור מלא איפה המרווח בין הדיבור שלנו לבין המעשים שלנו, בין מי שאנחנו למי שאנחנו היינו רוצים לחשוב שאנחנו, או מי שהיינו רוצים להצליח להיות, על פי האמונות שלנו, על פי הערכים שלנו. אנחנו צריכים להיזהר לא להיות מטיפנים גדולים מדי בזמן הזה, לא לחשוב שהאמת היא שלנו בלבד וכל אמת אחרת היא שגויה. אנחנו צריכים לשים לב לא להיסחף יותר מדי, לא להיות מלאי אגו, לא להיות מלאי בעצמנו. אנחנו גם עלולים לפגוש דמויות כאלו שמלאות מדי בעצמם ומסתכלות רק על האגו האישי שלהם, סליחה, או על האמת האישית שלהם. ועוד דבר שצריך לשים לב אליו זה לא להיות אקסטרווגנדי מדי ולא להיות לא דיסקרטים ולא לקחת יותר מדי על כתפינו. כלומר, ממש לשים לב למה אומרים כן ולמה אומרים לא. זה יכול להיות גם זמן של התרחבות אופקים, זמן של הערה, זמן של תובנות לגבי שגיאות שעשינו באיך שאנחנו חיים את חיינו, במי שאנחנו, אולי לגבי ההגשמה העצמית שלנו יכולים להתגלות לנו דברים. אז זה בסך הכל משהו מאוד טוב. להתראות נמלה, אני לא אוהב שאת מטפסת עליי. להתראות נמלה, אני לא אוהב שאת מטפסת עליי. סליחה, פואטיקה של בוקר, בפרטש. טוב, הירח יעמוד גם ביום רביעי, התשיעי לחודש, במשושה לאורנוס בבוקר, במשושה לשבתאי בלילה. זה יום נהדר לקחת דברים קדימה, זה יום נהדר לנסות דברים חדשים, זה יום נהדר להעיז. להעיז ולעשות דברים שאחר כך יוכיחו את עצמם בצורה אסטרטגית. יום חמישי, 10 לחודש, הירח בדגים, בצמוד לנפטון. יום מצוין ליהנות בחוץ, יום מצוין ללכת לטבע, יום מצוין לשחות, יום מצוין ללכת לים. יום מצוין לצייר בו, למדט בו, לרקוד בו, לפסל בו, כל משהו אמנותי, כל משהו כיפי הוא מצוין. לא לנסות לחשב דברים, לחשוב, לעשות סידורים. אתם יכולים להיות מבולבלים או קצת שכחנים ביום שישי, לא לקרוס על עצמכם אם את, סליחה, ביום חמישי אם אתם כאלה. זה לא יום טוב לפעילות של המוח השמאלי, זה יום מצוין לפעילות של המוח הימני. גם הירח יעמוד במשולש ליופיטר, שזה בכלל, תראו, זה יום מאוד עסוק בשמיים, אוקיי? אז בבוקר באמת זמן מצוין לצאת החוצה, זמן מצוין ליהנות מדברים, כולל הצהריים. בצהריים אנחנו צריכים לשים לזה סטופ, צהריים אחרי הצהריים לשים לזה סטופ, כי אנחנו, יש מרובה לבנו, זה אומר שאנחנו יכולים ליהנות טיפה יותר מדי, להקדיש את השעה, מה שנקרא, ולא להפסיק בזמן. ואז בערב זה יום מאוד עוצמתי, כלומר אם אתם יכולים לצאת ביום חמישי בלילה וליהנות עם אנשים, תעשו את זה. אם יש לכם אפשרות לקבוע תוכניות ליום חמישי, תקבעו. זה זמן שיכול להיות מלא אנרגיה, ואנרגיה שהיא מאוד כיפית בדמות סקס סטיילים לפלוטו ולשמש. אז מומלץ. יום שישי מאוד מאוד אנרגטי, יום מצוין לעשות בו סידורים, יום מצוין לעשות דברים שלא הספקנו, יום מצוין לראות חברים, יום מצוין לפעילות גופנית. יום שבת, שוב, יום עם מלא אנרגיה, אבל אנרגיה שהיא יותר פנימית. אנרגיה שיכולה להזכיר לכם כמה אתם עוצמתיים. כמה אתם בעצם חזקים אל מול כל החיים וכל הזרם היקומי הזה, כל הזרם האוקייני הזה. בסך הכל הרגשה פנימית טובה, אבל מבחינת התקשורת שלנו זה יום בעייתי. מרקורי במרובה למרס, אנחנו יכולים להיות לעומתיים מדי, בעין, אגרסיבי מדי, אנחנו יכולים להיות קריזיונרים קצת. אז לשים לב לתקשורת שלנו מאוד ולהחלטות שאנחנו עושים ביום שבת. בכלל, לאורך כל השבוע הזה, תזכרו מה שאמרתי על תקשורת. זה מאוד חשוב, כי בתחילת שבוע הבא יש לנו המשך של עניין התקשורת הזה. מרקורי כוכב התקשורת נצמד לאורנוס. זה גם זמן גאוני וייחודי ומרדני מבחינת החשיבה שלנו. גם זמן קריזיונרי. ואחר כך יש לנו מרס
יעמוד במרובע לאורנוס, זה בכלל זמן של קריזות ומרידות. מעניין איך זה יתבטא בשמיים בשבוע הבא, מעניין איך זה ייראה במערכות השלטון שלנו. זה גם זמן שחס וחלילה חס שלום יכולים להתחיל כל מיני מהלכים אלימים, זה תופעה מאוד אלימה, מרס אורנוס במרובע. נקווה שלא נסבול מזה יותר מדי, ובינתיים אני מאחל לכם שבוע מצוין, המון הצלחה עם כל מה שאתם מתמודדים איתו. אני רוצה להודות לכם על התגובות ועל השיתופים של הסרטונים האלה, כי הם חושפים את הסרטון הזה לעוד אנשים. כמובן, לייעוצים אישיים, לשאלות בנושא אסטרולוגיה, לשיעורים פרטיים או קורסים, אתם מוזמנים לפנות אליי. כאן בועז פיילר, שיהיה שבוע טוב, להתראות.